אנחנו עובדים עכשיו על הצגה חדשה שמספרת על תחושות שבאים לבן אדם לתקופה כל כך קשה ומוזרה, ומנסים לעשות איזה סוג של תשובה מה קרה עם המגע. לא מה שקרה איתה, מה קורה איתה, איך היא משתנה. הדבר שאני הכי מפחדת ממנו בעולם זה אלימות, והדבר שאני הכי צריכה זה חיבוק. ואז הבנתי שזה בעצם כמו ציר כזה, של מגע, בין אגרסיה לרוך. ועל הציר הזה אני יוצאת לכתיבה. ואת הציר הזה אנחנו חוקרות. איך המלחמה הזאת, שהיא מבחינתי על הצד הכי רחוק של אלימות על הציר, משפיעה על המגע שלנו, הכי אינטימי שלנו, ביחסים בין אישיים שלנו, בין בני זוג, בני חברים, בין משפחה. והאם יכול להיות שגם המגע הזה שהוא כאילו טוב, יש בו גם משהו בעייתי פתאום? שנים אני מתעסקת בתיאטרון פיזי, שבעצם גוף זה כלי שאני מנסה להעביר את התפיסה של העולם דרך שפה שבונה בין חיבור מטקסט ותנועה. מה שקורה עכשיו, אנחנו מנסים להבין איך השתנה היחס שלנו למגע. אם זה יש צורך יותר לחיבוק, או חיבוק זה מסוכן. אם מעדיפים לברוח לאיזה חדר קטן ולהיות מחובקת עם בן זוג שלי, או להפך. זה חומר לבנייה של דרמטורגיות מאוד פשוטה. מה זה בן אדם ומגע בתקופה שאנחנו גרים עכשיו. זה מחזה שכותבים דרך אימפרוביזציות ומרוויחים כל חזרה איזה חומר לחזרה הבאה, וזה שילוב של כתיבה, משחק, תנועה ומוזיקה. משחק עם התאורה זה אחד מדברים חשובים בעבודה הזאת, ומוזיקה שאנחנו עובדים עם טל אבני, שזה גם עוברת את השלב של אלתור ובחירה של אפקטים ובחירה של כלים מסוימים, שאחר כך להגיע לאורקסטרה מושלמת שכבר כתובה. וזה העבודה, שחקנים יוצרים, מוזיקה ותאורה.